תמיד מוכנים למשימה. צוות חיש כחשבון נמצא את הפתרון לכל בעיה. מאיה, לעצום עיניים ולישון. לילה טוב, אמא. לילה טוב, מטר. מה נעשה? הרוח חזקה מדי. חייבים לחלק את המתנות עוד היום. מטר, תתעורר. צוות חיש חשבון, לכל בעיה מוצא פתרון. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. איזה רוח חזקה! מטר, תעזור לי, אני עוד מעטפה! תפסתי! בואו הנה, תיכנסו לרכבת! נעים פה, לאן הגענו? זו רכבת ההפתעות, ואנחנו מחלקים מתנות למי שיש לו יום הולדת. מתנות? יום הולדת? הפתעות? איזה כיף! אני אוהב יום הולדת! גם אני. רכבת ההפתעות! שלום. אבל פסי הרכבת נשברו, ואנחנו לא יכולים לנסוע או לחלק מתנות. צוות חיש חשבון, לכל בעיה מוצא פתרון. תיק הבלונים יעזור לנו. מאיה, מה זה הדבר הזה? מגנט. ואיך בדיוק הוא יעזור לנו? המגנט מושך אליו חומרים שעשויים מברזל. הנה, תראה. מטר, תעזור לי, זה כבד. מאיה, מטר, אתם אלופים. בואו, יוצאים לדרך. אך ברונט, באיזו דרך לנסוע? בואו נסתכל במפה. היי, הנה הפיל, והדוב במגדלור. והכיפוד הקוסם, ו... מי בתחנה 4? לא כתוב. אנחנו ממהרים מאוד, עלינו להספיק להגיע לכולם עוד היום. בואו נבדוק איזו דרך מובילה אל הפיל. אפשר לנסוע דרך ההר, או דרך המדרון. אנחנו תמיד נוסעים דרך ההר, יש שם נוף מקסים ביותר. אמנם העלייה תלולה מאוד, ואני נוסעת בה קצת לאט, אבל היא באמת יפה. אני מציעה שניסע דרך המדרון. לרכבת תהיה קל יותר לנסוע בירידה, וכך נגיע מהר יותר. אף פעם לא חשבתי שזו דרך קלה יותר. אני מוכנה לנסות. אז נצא לדרך. וואו, איזה כיף לנסוע בירידה. אז מי חוגג יום הולדת בתחנה 4? הגענו לבית של הפיל. יום הולדת שמח, פילון. יום הולדת שמח, אני ממש מתרגש. והנה מתנה בשבילך. וואו, איזו מתנה גדולה. וגם יש הפתעות לחברים? הזמנתי למסיבה 17 חברים. כמובן. מאיה, את רואה את שקיות ההפתעות? כן, הנה הן. באיזו שקית יש 17 מתנות? הנה, זו השקית. יום הולדת שמח, פילון. להתראות, תודה. להתראות, פילון. קדימה אל התחנה הבאה. ימי הולדת. גם אני. בקשר לתחנה 4. למי? אוי, הסלעים מתרדרים. והם מתחילים לחסום את הכניסה למנהר. ואיזו דרך לפנות? נסתכל במפה ונראה איזו דרך היא הקצרה והמהירה ביותר. הדרך הזו מפותלת והדרך הזו ישרה. וישר הוא קצר יותר ממפותל. חייבים למהר, הסלעים עוד מעט יחסמו את הכניסה למנהרה. ממשיכים ישר. הצלחנו! חשוך פה מאוד! אורות חזקים, דולקים! היא רכבת ההפתעות! סוף סוף הגעת! יום הולדת שמח, דובון! הנה מתנה בשבילך! היום אני בן 5 ואני עושה מסיבה! וכמה חברים הזמנת למסיבה? 83 חברים! 83? זה נראה לי הרבה מאוד, אתה בטוח? אמא, כמה חברים יבואו למסיבה? 23 חברים! זה נשמע סביר יותר. מאיה, תחפשי את השק עם 23 ההפתעות. 23 הפתעות יהיו בשקית הזאת. אני יכול לתת את ההפתעות? בטח. בבקשה. תודה, תודה. להתראות בשלב. מאיה, מתי יום ההולדת שלי? לך יש יום הולדת ב...
אוי, הרוח מתגברת וקשה לרכבת לנסוע, מה נעשה? ראיתי משהו במפה שיוכל לעזור לנו. הדרך הזו ארוכה יותר מזו, אבל יש סביב העצים שחוסמים את הרוח, ולרכבת יהיה קל יותר לנסוע בה. נשמע לי הגיוני. מאיה, את צודקת, לא מרגישים פה בכלל את הרוח. שלום קיפוד, יום הולדת שמח. היום אני בן 6 ויש לי מסיבה, ובגן שלי יש 13 חברים והזמנתי את כולם. והנה מתנה בשבילך, והנה הפתעות שיספיקו לכל החברים שלך. תודה, תודה רבה, להתראות. להתראות קיפוד, חי בשנה הבאה. ועכשיו לתחנה האחרונה. זו, אף אחד, אולי הוא לא יודע שיש לו יום הולדת. הוא באמת לא יודע. אבל הוא פה ממש לידי. אני לא רואה לידך אף אחד. כי לך יש יום הולדת. או, שכחתי לגמרי, איזה כיף, יש לי יום הולדת. והנה מתנה, יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. תראי איזו מתנה קיבלתי, יש אחת גם לך. זו העוגה שאתה הכי אוהב. כן, אני אוהב מאוד עוגת קצפת ודבדבנים. מטר, יום הולדת שמח. ואתה תהיה חבר שלי לנצח. או, זו המתנה הכי טובה שקיבלתי. העוגה או שנהיה חברים לנצח? או, שניהם.